אבל צריך להתייחס למי שיושב איתנו פה בשולחן, אחרי שכתב לעתים כמו דיבה ואין מוצא. עכשיו, המשורר ואיש התקשורת יואב גינאי נמצא איתנו כאן. שלום לכם, איזה כיף להיות כאן. עם ספר חדש של שירים שלא ראו עדיין חלקם אור יום. נכון, נכון. יש פה ספר של בעצם עבודה של 10 שנים, יש פה גם שירים שראו אור, כמו שלג בשרב למשל, והשנה החדשה שלי וכאלה, אבל זה יותר טורים כאלה שאני כותב, שמתייחסים גם לאקטואליה, גם לכל מיני דמויות, ספיר ברמן למשל. אוקיי, כן, השופטת שעשתה את הצעד הגדול הזה של גילה אלמגור, שכתבתי לה ערב שלם של שירים, מונולוגים מזומרים וכולי וכולי, וגם התייחסות לקורונה ולכל מיני דברים שעוברים אותנו כאן. זה הספר הזה. קצת אוטוביוגרפיה של הסביבה שלך, של חריך. כן, אפשר לומר שזה סוג של יומן ככה של טורים מחורזים. חשוב לציין שאי אפשר למצוא את זה בחנויות הספרים, אלא רק באינטרנט. כן. וזהו. החלטת להוציא את זה בצורה... החלטתי להוציא את זה בצורה עצמאית. הפעם הזאת, אחרי הרבה שנים של עם עבודה עם הוצאות ספרים, ויש גם מגנטים. כי רצית שזה יישאר שלך לגמרי? כן, כן. רציתי להיות זה שכאן קובע והסוליסט בדבר הזה, וזה באמת איזה סוג של יצירה שיוצאת מהלב, ולכן אמרתי, הפעם אני מוציא את זה לבד. זרקת קודם, ספיר ברמן, גילה אלמגור, מה הכוונה? זאת אומרת, יש סיפורים מהיומיום, האקטואליה שאתה שומע? כן, כן. למשל, שהיא עלתה למגרש, ובמקום הכי שוביניסטי שיש, ואמרו לה, וואלה, הלק שלך מדהים, ופרגנו לה, זה נורא ריגש. פתאום ככה היא עשה איזה סוג של שינוי, כמו שדיבה. אגב, לפני 25 שנה, השיר הזה עשה שינוי גם באירוויזיון, גם בעולם, אפשר לומר, סוג של רעידת אדמה, של קבלת האחר וכל הדבר הזה. אז זה ריגש אותי, אז כתבתי עליה טור. אפשר רגע, אתה יכול לקבל את זה? אתה אומר, זה בהוצאה שלך, ובואו רק נראה איך זה נראה מבפנים. שמע, הלכת על פונט לצעירים, חבר. כבר אומר. מה זאת אומרת? נתתי את ההרחקה. אוקיי, אוקיי. נתתי את ההרחקה פה, הפונט. אני עדיין יכולה לקרוא, רק אומרת. לא, אני יכול. אני יכול, גיל. אני יכול. כזה, לא. עכשיו, תגיד, בוא, יש לי תיאוריה. כן. רוצה לשמוע את התיאוריה שלי? בוודאי. ערב קיצי, תל אביבי, מהביל, 11 בלילה, החבר'ה נוסעים 4 בטרנזיט, מגיע הנהג לאיזה מקום, אומר, אין מוצא. מאחורה צועק אחד, אנחנו לא זזים מכאן. הנהג אומר עוד פעם, אין מוצא. אז זה שלידו אומר, אוזל הזמן. ואז רואים מישהו בא מהאין כניסה מהצד השני, אז הרביעי אומר, מה זה האור הזה שהולך ומתגבר? אולי אפשר משם? ויושב אחד, יואב גינאי מאחורה, עם עיפרון, יצאת לקטן ומעתיק את הכל. איך שיר נולד, כמו שכתב יונתן. אז איך שיר נולד? אני אספר לכם. קודם כל, זה השיר הראשון שכתבתי שהולחן, אגב. וחשוב לציין, זה גם השיר הראשון שאדם הקליט בעברית. וזה בכלל, לא, זה שיר שבכלל נכתב בניו יורק. והוא נכתב, אני הייתי סטודנט בניו יורק, ובניו יורק זה היה שיא מחלת האיידס. והעסק הזה היה... בעצם מבטא את ניו יורק הרקובה, את מלאת הסמים והמחלות וכל התקופה הזאת. ועל זה כתבתי תן מוצא. אנשים לא יודעים, אולי כאן אני מספר את זה בפעם הראשונה. אתה מוזמן להכניס את זה. זה סקופ של פותחים שישי כמובן. כן. זהו, וזה היה השיר. למה זה כל כך נגע בך? אני חושב ש... לקחת את זה קשה? כן, אתה יודע, אתה מסתובב, אתה בא מהארץ, אני ירושלמי, ואני מגיע... פתאום לעיר הזאת, שהיא איזה סוג של בירת התרבות העולמית, ואתה רואה את העיר במצב נוראי. כן. אני מדבר על אמצע שנות ה-80, וזה השפיע עליי. וכתבתי את הטקסט הזה, בעקבות הדבר הזה. איך זה התגלגל לאדם? אז... ונהיה להיט שבנה את הבן אדם. נכון. נפגשתי עם שלמה צח, שהיה אז, עד היום אגב, המרגן שלו, והוא אמר לי, תראה, אני בונה איזה זמר לחוץ לארץ, קריס לייף וזה, ואני לא יודע, אמרתי, למה לחוץ לארץ? בוא לארץ. אז הוא אומר, מי יכתוב לו? אמרתי, לא אני. וכך זה נולד, זה הסיפור. מה אתה אומר? כן, כן. אז התיאוריה שלך קצת... הטקסט, את הטקסט התאמתי אחר כך למנגינה, אבל זה בהחלט היה מוכן, כן. וואו, מה אתה אומר, אספוס? כן.
כן, אני אפילו שמעתי על כמה מורות לפיתוח קול שאמרו לא רוצות לעבוד עם הזמר הזה, עם קריס לייף, עם אדם, שהוא מתאמץ עם גרונו הצרוד, אבל אחר כך הם הבינו שהוא באמת זמר רציני ואיש של להיטים, הוא כדאי מאוד לטפח אותו. נכון, נכון מאוד, נכון. ואיך דיבה התגלגל? דיבה זה סיפור מדהים. שנתיים לפני כן כתבתי את לילה טוב אירופה לדנה, שיר שהגיע למקום השני, וטוב שכך גם, כי עוד לא הייתה בשלה לזה לגמרי. וכשביקשו שירים לאירוויזיון, הלכתי לשי קרם באופן מסוים, אמרתי, בוא ניקח את צביקה פיק. יש פה טקסט שכתבתי בניו יורק, שהוא טקסט בעברית, אבל אפשר להבין אותו בכל מקום בעולם, כי הוא מלא בשמות של נשים גדולות, כולם יבינו את הדבר הזה. הם התנגדו, הם לא רצו את צביקה פיק. אני הלכתי בחשאי לצביקה ואמרתי לו, צביקה, תיקח את הטקסט הזה, תלחין, אני אדאג לזה שזה יהיה. ואז הוא נתן לי קסטה, קלטה, מה שקראו פעם, עם השיר. שמתי את זה שם, והשאר היסטוריה. אני מאוד האמנתי בשיר הזה. חשבתי שדווקא דנה, ברגע שהיא שרה על נשים גדולות מהחיים, וככה העצמה נשית, זה יכול לעשות את העבודה. את השיר כתבת בארצות הברית, כן. בידיעה שזה הולך להיות שיר שדנה תשיר? הסיפור הוא כזה, הייתי באיזשהו מועדון, וכשחזרתי מהמועדון הזה, נזכרתי במה שהדי-ג'יי אמר שם, הייתה לידו כוכבת שחורה, ענקית, הוא אמר, That's my diva. אמרתי, וואלה, דיבה. זה הוק נהדר לשיר, ומזה זה התגלגל. תשמע, זה יהיה קל לשאול אותך על יוניקורן, כי חייבים להרים לו, וגם דיברנו על זה, אבל אני רוצה לשאול אותך על השיטה של בחירת הזמרת, במקרה הזה, זה תקדימי באירוע שלא היה קדם ולא היה ריאליטי, ופשוט ועדה ביקשה, או הציעה, הגישה את נועה, ומי, לדעתך, צריך להיות הבא בתור? אם השיטה תהיה דומה, שאלה, מי היית רוצה לראות ואף לכתוב לא עולה? תראה, קודם כל אני חייב להגיד, אני באמת, יש לי קילומטראז' גדול של אירוויזיון גם כראש משלחת, 10 שנים, ליוויתי את כל המשלחות, אגב, כל השיטות עבדו וכל השיטות לא עבדו. ברור. שאלה טובה, אין לי תשובה חד משמעית כרגע, זה דורש מחשבה. יש לך חצי דקה. כרגע. למשל נונו, אני יכול לזרוק, היא נורא מיוחדת, היא נורא אחרת. נעמי אהרוני גל, זה השם המלא שלה. כן, בדיוק. אז, אבל שוב, אולי אני חוטא למישהו אחר, צריך באמת לחשוב, אולי סטפן, לא יודע, יש המון אופציות, יש לנו המון יוצרים ופרפורמרים מדהימים במדינה הזאת, אבל מה שחשוב זה להביא את הנמבר הנכון, שיהיה שונה ויהיה מפתיע ויהיה עם טוויסט, זה הסיפור. עכשיו שאתה אומר, נונו, אני, למרות שזה שיר גאווה במקור, אני כן רואה את קיוט בו נכנס לאירוויזיון חזק מאוד. יש לו את הכל. נכון, יש בו, זה פשוט השיר המושלם. לצערנו, אי אפשר לקחת שירים ולשלוח אותם לאירוויזיון, יצטרכו לכתוב ממש במיוחד. לגמרי. נונו, יואב גינאי דורש כוס קפה עכשיו, ועדה ל-2024. יואב, אנחנו אוהבים אותך מאוד, ותודה רבה ש... תודה רבה לכם.